שלום חברים, היום אנחנו רוצים לשאול מה תכלית הבריאה, בשביל מה נברא האדם? והתשובה לזה היא מאוד פשוטה. יש לנו שתי מערכות הפעלה בעולם. יש מערכת הפעלה נצחית מצד היקום, מצד העולם החיצוני. יש לנו מערכת הפעלה פנימית מצד האדם, מצד החיות. זה מערכת הפעלה פנימית. יש לנו פה תת מודע שבורא לנו רעיונות. אם אנחנו נבקש איך להצליח לעשות דברים רעים, הבורא הזה יברא לנו לעשות דברים רעים. ואם אנחנו נבקש לעשות דברים טובים, הבורא הזה יברא לנו רעיונות איך לעשות דברים טובים, ממש מסוגל לברוא חוקי טבע חדשים. עד כדי כך שצריכו לגרום לדבר דומם, לשוחח איתך, להבין, אוקיי, סמארטפון, בינה מלאכותית וכל הדברים האלו, יצריכו לברוא חוקי טבע חדשים, אובדניים, הרסניים, אוקיי, לא טבע אלוהי, אלא טבע סטני הם עשו. Hey, figure one, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great. Can I have something to eat? Sure thing. Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table. זאת אומרת שאנחנו שותפים לבריאה. ושאנחנו מבינים עד כדי כך שאנחנו יכולים לעשות את העולם ממש להשפיע עליו, אז אנחנו צריכים לנסות להבין מה התפקיד שלנו. אוקיי, התפקיד שלנו הוא בעצם להשפיע על המציאות, להיות טובה יותר באופן מודע. אוקיי, כי האבולוציה שקורית בעולם, פתאום נולד בן אדם עם שש אצבעות, אישה מתפתח לקרן מהמצח, או ילד נולד עם זנב, כל מיני דברים כאלה שקורים באבולוציה, בהתפתחות, הם נראים לנו אקראיים ולא מחושבים כל כך. אבל אם בני אדם יתחילו לעשות דברים באופן מחושב, אוקיי, אז אנחנו גורמים להתפתחות מבוקרת ומתוכננת מצד בני אדם מתוכננים שיש להם בורא, שיש לו זמן לשבת ולחשוב איך לשפר את הדברים. אז אני הראיתי פה פעם בערוץ איך אפשר לעשות רבייה בנחושת. לקחו קורוזיה של נחושת, אוקיי, שזה כמו חלודה של נחושת, בטבע תכלת כזה, ופשוט מאוד הכניסו אותה לתוך נוזל מסוים, הכניסו לשם מתכת אלומיניום, ופשוט מאוד התחיל להתרבות על האלומיניום עוד נחושת. אוקיי, זאת אומרת שאפילו הדומם הוא חי, מסוגל להתרבות, ולכן אני לא שורף שום דבר. אוקיי, החשיבה שלנו צריכה להיות בל תשחית, איך לתקן את העולם שלא יהיה בו השחתה. אוקיי, אז אם אנחנו נתקן את העולם שלא יהיה השחתה, ששום דבר טוב לא ילך לאיבוד, ושרק הטבע האובדני ילך לאיבוד, הוא גם ככה אובדני, אז שהוא ילך לאיבוד והטוב יישאר, אז זה התיקון של העולם למעשה. אוקיי, לא לשרוף, לא לכרות עצים, לא לכסח את הדשא, לא לשחוט חיות, כי יש בהם גם טבע טוב. אז אם אתה הורג אותו, הוא הופך לדומם, ואז הוא ירד ממדרגת חי למדרגת דומם, היה קלקול בדרך. אתה מבין? אם אתה אומר לי, אני אוכל אותו, מעלה אותו למניה חלק ממני, לא, היה קלקול בדרך, הוא ירד ממדרגתו, אתה הכנסת לך משהו מת לגוף, במקום שתחשוב שזה יכול להיות תיקון, זה ישחית אותך. אנחנו רואים שיש עצי נוי שהם פשוט מאוד ממשיכים להתקיים. יערות הגשם יש להם ירוקת וממשיכים להתקיים כי הם לא משחיתים כלום בטבע. אז התפקיד שלנו לא להשחית שום דבר ולהשכין שלום בעולם. לאמץ חיות טורפות, לתת להם לאכול פירות. יש לנו פה חתולות מתחת לבית. ונתתי להם לאכול אבוקדו ותירס והם אכלו בינינו. אריה הוא ממשפחת החתולים, אז יש אבוקדו בגודל של ראש, שלוש אגורפים אבוקדו אחד. אפשר לתת להם לאכול פירות, אבל הם צריכים לאכול גם בשר. אז אנחנו צריכים ליזום הבאת נפל לעולם. מה זה נפל? נפל זה פרי בטן. כמו שעץ יכול להביא פירות, הוא יכול להביא גם עצים. עץ לא נחשב פרי. ככה בני אדם יכולים להביא ילדים, גם חיות, פרה, עז, כבש, יכולים להביא חיות כמוה, אבל הם יכולים להביא גם פרי, נפל. מה זה הנפל הזה? זה גוש בשר שאין בו רוח חיים, הוא לא... אין בו, זה כמו סנדל אומרים בגמרא או כל מיני דברים כאלו, שפשוט נולד משהו שהוא לא חיה, לא נושם, אין לו לב, אין לו עיניים, אין לו כלום. בשיא ההתפתחות שלו גוש בשר. נותנים לחיות טורפות לאכול את הבשר הזה, ואז אין בזה רצח, אוקיי? אז אנחנו אמורים להשכין שלום בעולם, ולדאוג
לא יהיה רצח בעולם, שלא יהיה מוות, שלא יהיה אובדנות. ברגע שאנחנו נחיה ככה ולא נשחית כלום, נהיה חלק מהטבע, אנחנו מקיימים את הייעוד שלנו, ולשיטתי אנחנו אמורים בדרך הזאת לחיות לנצח. אוקיי, כמו שמש, אדמה, מים, רוח, הצינוי, אוקיי, לא רק דברים דוממים, אפילו דבר צומח. העיקר לא להשחית כלום בטבע, אנחנו באמת צריכים לפתח תיאוריה איך לא להשחית כלום, לא להשחית את הזרע שלנו, לא להשחית את הדיבור שלנו, לא להשחית שום אנרגיה שלנו, לא להשחית כלום, אוקיי? ובעצם ברגע שאנחנו נעשה את זה, הגאולה תגיע לעולם, וזהו, אנחנו נגרום לאדמה להתרבות כמו שהצליחו לגרום לנחושת להתרבות, העולם יגדל, וזה הייעוד שלנו, לשמור על הטבע. שהוא יהיה טבע טוב, בלי תופעות לבה שליליות. היום אתה אוכל סוכר ועושה לך חורים בשיניים, פירות לא עושים חורים בשיניים, אנחנו נצטרך לבטל את כל הדרכים האובדניות האלה, השחיתו קנה סוכר, הוא היה צומח, הוריד אותו למדרגה דומם, יצא מזה סוכר, מושחת, זה ישחית אותך. אוקיי, אז אנחנו צריכים להפסיק להשחית את הטבע, להפסיק ליצור סיכונים, הדלקת נרות, בעירה, כל הדברים האלה שמסוכנים, להפסיק לייצר אותם, לדאוג שהכל יהיה במרחק הליכה, אוקיי, שלא נצטרך כלי תחבורה, וכך אנחנו בעצם יוזמים מציאות טובה יותר, מציאות מושלמת. נצליח להגיע לטלפתיה ולהגיע לכל מיני דברים מדהימים, טבע מדהים באמצעות דרך חיים טבעית. ניקח אבנים, נשים אותם כמינרלים לעצים, ניקח לימון, נשים על האבנים שימיס את ה... אתם יודעים, לימון ממיס אבנית. ימיס את האבן קצת, הוא ממיס ממנה, מגיע גשם, המינרלים האלה מחלחלים אל העץ, נחזיר את הקליפות כדשן, שאפילו הפרי לא ילך לאיבוד, אוקיי? יש לו קליפה שהיא הגוף של הפרי, הספרנו את זה מלא פעמים, יש לו קליפה שהיא הגוף של הפרי, כי היא מכילה אותו, הגוף זה מה שמכיל את האיברים הפנימיים, את הישות, את החוקיות, הגוף זה מה שמכיל. לוקחים את הקליפה שהיא הגוף של הפרי, ופשוט מאוד מחזירים אותה כדשן, ואז הגוף של הפרי חוזר להיות פרי מחדש. איך אני יודע את זה? כי עץ שלא מדשנים אותו בשלב מסוים, הוא מפסיק להניב פירות, אוקיי? אז יש פה חוקיות, יש קליפות, יש פירות, אין קליפות, אין פירות. אז הקליפה בעצמה חוזרת להיות פרי מחדש, שזה מוכיח. הבנו, ואז ככה שאנחנו נדאג ששום דבר לא ילך לאיבוד, אנחנו מקיימים את הייעוד שלנו ונצליח לקיים חוכמת נצח גם בבני אדם ובחיות, והמציאות תתפתח ברמה מדהימה כשאנחנו נחיה ככה. זה גם העניין של לחיות לפי הספירות, יש ספירה הגיונית שהיא אמורה להתקיים בעולם. בקיצור, תעקבו אחרינו, אנחנו מדברים על כל מיני דברים. אוקיי, ספירה למשל שיש לך שש תנועות ישרות במרחב, קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה, זה שש תנועות. לספירה של 6, יש גם 6 תנועות סיבוביות, להסתובב מאופקי לאנכי, מאנכי לאופקי זה 2, להסתובב ימינה, להסתובב שמאלה זה עוד 2, להסתובב למעלה, להסתובב למטה זה עוד 2. זאת אומרת שיש לנו פה ספירה של 6 פעמיים, זאת אומרת 12 תנועות, 6 ישרות ו6 סיבוביות. אוקיי, אז ספירה של 6, ספירה של 12, ויש גם ספירה של 3, שלמעשה אם אנחנו נספור כמה צירי תנועה יש במרחב, אז זה ציר עומק, ציר רוחב וציר גובה. אוקיי? אז יש לנו גם ספירה של 3 וספירה של 2, אנחנו צריכים לקיים תבנית מספרית, כן, ספירה של 2, 6 כאלה ו-6 כאלה, זה ספירה של 2. אז אנחנו צריכים לקיים תבנית מספרית של 2, 3, 6 ו-12. זה התבנית המספרית בעולם. כמה ילדים אנחנו צריכים להוליד? תאומים. אנחנו צריכים להוליד 6 ילדים, אוקיי? 6 ילדים תאומים, 3 סוגי אנשים ו-3 סוגי נשים אמורים להיוולד לנו. כי אז אנחנו נקיים את התבנית המספרית של 6. אוקיי, הגוף שלנו בנוי משישה איברים ראשיים, ראש, גוף, ידיים ושתי רגליים. אוקיי, התבנית המספרית הזאת של 6 חוזרת על עצמה, וברגע שאנחנו נבין שאנחנו צריכים לשמור את התבנית המספרית הזאת, אנחנו מקיימים מציאות הגיונית. יש בן אדם נולד עם 6 אצבעות, אז הוא יותר הגיוני מבן אדם שנולד עם 5 אצבעות. אנחנו נצטרך לראות איזה פירות לאכול על מנת להשפיע עלינו. עולם הדומם משפיע על עולם הצומח, עולם הדומם כמו גשם משפיע על עולם הצומח, עולם הצומח כמו פירות משפיע על עולם החי, וזה סדר ההשתלשלות של איך להשפיע בעולם. לוקחים מינרלים מסוימים מעולם הדומם, משקיעים אותם, אבן מלוכה וכל מיני מגנטים ודברים כאלו, משקיעים אותם ליד הזרעים, ליד השורשים, בגשם מחלחל את המינרלים המיוחדים האלה לשורש, יוצא לנו פירות מיוחדים, אנחנו אוכלים את הפירות האלו, נהיה לנו התפתחות. זה הסדר התקין בעולם, להבין את התפקיד שלנו, איך להשפיע טוב במציאות, לעשות שלום בעולם בין השטן, אוקיי, בין האלים לבין האלוהים, בין העולם הפנימי לבין העולם החיצוני, בין הבורא הפנימי לבין הבורא של העולם החיצוני, אוקיי? בין שני הבורים האלה להשכין שלום ולעשות איכות חיים ושלא יהיה אובדנות. זה התיקון שלנו בעולם, זה הייעוד שלנו, וזה תפקיד מאוד חשוב, אוקיי? אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים ללמוד מהטבע, בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר.
נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מקום.